יותר קרוב מזה לבופו לא נגיע, נכון, רעמי? לא, מפה אפשר להגיע למר ג'יון והלאה. אתה עובר כל יום ורואה את המבצר מול הבית שלך. תמיד מרימים מבט. אתה לא נזכר. אני לא... אולי אני מדחיק, אני לא רוצה להיזכר. וגם אם הייתי כל היום רק מסתכל וחושב על זה, אז לא הייתי יכול לחיות חיים נורמליים. את אותו הלילה לא ישכחו מי שלחמו שם גם היום, 40 שנה אחר כך. לנו זה הייתה למעשה טבילת האש הראשונה. אם אתה שואל אותי מה אני הרגשתי, אני זוכר שעבר לי בראש שיש סיכוי שאני לא חוזר משם. הקרב שהפך לסמל עם מחיר יקר שעליו שילמו בחייהם שישה לוחמים. ליל השישה ביוני 1982, כיבוש מצודת הבופור, הוא אחד מהקרבות ההירואיים והזכורים ביותר של מבצע שלום הגליל. מה הפך את הבופור לסמל כזה גדול? אני דווקא חושב שהבופור היה סמל עוד קודם למלחמה. כל מי שהיה בצפון ורצו להמחיש לו את האויב, את המחבלים ואת הגרי ואת הכל, שהיה מצביע על הבופור, כי הוא היה נורא בולט, ובאמת משם ירו. אני זוכר לילות שקריית שמונה בוערת מקטיוסות שיורים מאזור נבטיה ומהבופור. סיירת גולני ופלוגת ההנדסה החטיבתית מקבלות משימה ממש בפתיחתה של הלחימה, לכבוש את מתחם המצודה מהכוח הפלסטיני של אש"ף. לאורך כל הדרך עלינו, לאורך כל היום, משעות הצהריים, עד ממש ההגעה שלנו, מה שנקרא, חיל האוויר קוטש את המקום. הגענו לבית הקשתות, היה שקט, הבופור כאילו ריק, כאילו נטוש, אין כלום. כאילו, אתה לא באמת יודע מה הולך להיות עוד כך וכך זמן. בסיירת גם צוות צעיר, אפילו לא שנה בצבא, הוא עושה את טבילת האש הראשונה בבופור. היינו לאחר טירונות יחידה ובעיצומו של מסלול. פעם ראשונה שיורים עליך, הורדנו את הראש ככה הזה וירינו עם המאג. יש שם הלילה שפות הגדול. זהו קולו של ארז גרשטיין, שהיה אז מפקד הצוות הצעיר בסיירת, בקרב על הבופור. כאן הוא קצין צעיר, הוא מדבר בביטחון והוא מנהל את הקרב. בפעם הראשונה אנו מביאים הקלטות בלעדיות מתוך התחקיר שנעשה בצהל, בו מתאר ארז גרשטיין, זיכרונו לברכה, את השתלשלות הקרב. במקום הזה התחילה מכת אש איומה. החיילים שלי לא כך הבינו שיורים עליהם, כי בוא נחיים, הם פעם ראשונה שיורים עליהם. אני יש לי יותר ניסיון, אז איבדתי ישר שיורים עלינו. ראיתי שיורים עלינו כל הקומפלקס של התעלות, הרבה לא חשבתי, ידעתי ש... לא פעם, אני אשאר את הזמן, לא יודע, החיילים שבטוח לא ישארו איתי. יש שם חיילים צעירים, זה היה פחד אלוהים שמה. לא ככה פחדתי, כי מפקד... יש אותם לאחרות של מפחד. פה הוא אומר שהוא פחד עליכם כי הייתם חיילים צעירים. חיתוך הדיבור, המשפטים הקצרים, זה ארז, ניכר עליו שהוא מתרגש. בתחילת הטיפוס חוצה הכוח דרך קורקר בקרבת הכביש המוביל למבצר. מכת אש חזקה ניתחת על הכוח והורגת שלושה מלוחמי הסיירת, ירון זמיר, יוסי אליאל וגיל בן עקיבא. ארז מבין שאם ימשיך בנתיב המתוכנן ייתכן ויאבד את שאר הכוח, הוא מחליט על שינוי בתוכנית. ארז באותה נקודה לדעתי קיבל את אחת ההחלטות הכי גדולות שלו, שאני הייתי לידו, ככה רץ איתו עם הנשק, והוא אומר, תגיד לכולם לרוץ מהר, וחתכנו למעשה ממכת האש. לדעתי ההחלטה הזאת שלו לחתוך ממכת האש הצילה את החיים שלנו לפחות, ותוך כדי שאנחנו רצים, ארז תמיד חייב להיות ציני, ואז הוא אומר לי, תגיד לכולם להרים רגליים גבוה. אנחנו רצים, אני אומר לו, למה להרים רגליים גבוה? ואנחנו עכשיו רצים על זה מוקשים. השיקול שלך לחתוך דרך השטח, ולא לפי התוכנית המקורית, נבע מהרצון שלך לחסוך בזמן, או מזה שלא רצית להיכנס לשדה שפשפי? אנחנו לא היינו בנים ללילה. זאת אומרת... אנחנו צריכים להגיד לגמשים לעיכול, לא היינו בנים לכל הסגל של לילה, כך שלא היה תוכנית מוגדרת. לא היה... לא אמרו שאתה צריך לרוץ על הכביש וזה. היה פה פיצול, פה היה צריך את הפיצול שלנו. צביקה ושלך? צביקה, כן. לא היה... לא היה תוכנית מוגדרת. הקרב הזה אמור להיות קרב יום, והגענו אליו בלילה.
במסגרת תוכנית הקרב, ארז גרשטיין היה צריך להסתער על יעד שנקרא נקבע, שהיה היעד השולט במרחב בתוך הבופור. סרט צביקה ברקאי, מפקד הפלחן, מוביל גם הוא לכיוון תחתית המבצר. ושארז קיבל ממני את הפקודה להסתער, אז הוא התחיל את ההסתערות ונפגע מכדור. בשלב הזה אני אצליח כמו להסתער עוד פעם, ואז חטפתי כדור ביד. בהתחלה החלטתי שהקשר שלי יכניס את הכדור מאחורה. אבל אחר כך ראיתי שזה פגע לי מקדימה. יש לך מושג מאיפה קיבלתי את זה? כן, אני נקבע. מה נקבע? חסתי כדור מפה ויצא לי מפה. ועוד פעם, אני לא הרגש שום כאב. חטף כדור ביד, הוא לא אמר לנו. גידי החובש מהצוות היה לידו, חבש אותו. חברתי לארז, לקחתי עוד חלק מתוך הצוות של ארז, ועם הכוח המאולתר הזה הסתערנו על הנקבע וכבשנו אותה. עופרה, אחות של ארז, הייתה בת 12 כשנפצע בקרב, יום שנחרט בזיכרון. אני זוכרת שנסענו לבקר אותו בבית החולים, הוא נראה לי כבר אחרת. ואני יכולה להגיד שאחרי זה, האנשים, החברים שהוא איבד, המשפחות שלהם שהפכו להיות חלק מהחיים שלו, הם הפכו להיות חלק מהדיבור בבית. זאת אומרת, אנחנו הכרנו אותם, הכרנו את המשפחות. מה, ארז במזל לא נהרג, אתה מבין, יוכל לחטוף במקום ביד, יוכל לחטוף בחזה. כי זה טפחים קצרים, זה האופי של הלחימה הזאת. מפה הוא ירד למטה, הוא לקח את הכוח שלו, ירד למטה. הוא נכנס לתוך ה... לא, הוא לא נכנס, הוא לא נכנס. הוא ירד למטה, בשיר פה נשארו ארבעה חבר'ה שלי. שני מגיסטים והפיליס והרנטיס, זה מה שנשאר. פרט לפציעה של ארז שגרמה לשינוי בקרב, היו עוד לפני לא מעט ההפוכות. מקרב שאמור היה להתבצע ביום, התעכבות הכוח בשטח גרמה להם להיכנס ללילה. 7:30 בערב, ממש לפני הכניסה לבופור, קפלינסקי, מפקד הסיירת, סופק כדור בחזהו. בהחלטה מהירה שולח גבי אשכנזי את גוני, שהיה קודמו של קפלינסקי, לפקד על המבצע. בכל הבלגן הזה, בתוך חושך, אתה רואה שתי דמויות שמגיעות, הדבר הראשון שהיה זה לראות, כי זה מחבלים. גוני למעשה השתחרר שבוע לפני המלחמה, וברגע שהוא שמע שפורצת מלחמה, הוא עלה על מדים ואמר, אני נכנס. אני זוכר את זה שהוא עלה על הקשר, ואז הוא אמר לכולם, ערב טוב, כאן קודקוד נוקם. ברגע שהוא אמר את זה, אני בתור חייל צעיר, פתאום הרגשתי ביטחון, הרגשתי שיש כאן מישהו עכשיו שלקח את המושכות. גוני, שהכיר את המשימה על כל פרטיה, מחליט ביחד עם צביקה, מפקד הפלחן, לשנות שוב את התוכנית המקורית ולנוע רגלית במעלה הבופור במקום רחוב ונגמשים. דיווח לי, ביקש את האישור. אתה עושה את השינוי בגלל שהטנק פרץ זחל? לא, בגלל שזה יותר נכון עוד ברגל. בלילה, זה נשמע כאילו זה עכשיו בדיעבד. אבל תחשוב שנגמש מלא לוחמים מתפוצץ. תנועה נחושה של הלוחמים תחת אש מקלעים בלתי פוסקת, אביקם שרף ורז גוטרמן החלו בתיאור התעלות. באנו להיכנס לתעלה, רץ מולנו מחבל שהרגנו אותו, והוא נפל קדימה ודרכנו עליו. אז נכנסנו לתעלה, רז, אביקם ואני. הגענו לשני זיגים, עברנו, והגענו למחפה ראש, אז יצא שם מחבל וירץ רו. פגע באביקם וברזי. אביקם שר ורז גוטרמן נהרגים במקום. עכשיו כבר סופרת הסיירת, 5 הרוגים. אז הם ראו את הפתח של התעלה, אז הם זרקו בפנים רימון. הם זרקו רימון וחיכו. ומיד אפשר רימון יצאו 3 ערבים. הצוות של ארז שחובר לצביקה ממשיך בתיאור התעלות ופגיעה במחבלים. עוד רימון, צרור, עוד רימון, צרור, עוד רימון, צרור. תוך כדי הריצה, אני הרגשתי כדורים, גם הרגשתי את המתח של האש הזה ברגליים, כלומר במכנסיים, ומעל הראש, אתה מרגיש את הכדורים האלה. מחבלים רבים נהרגים, אחרים נמלטים מהמצודה. מחבל אחד עוקב אחר מסלול הלחימה של גוני, יורה צור מדויק לעברו. גוני, מפקד הסיירת, נהרג במקום. הייתה דממה, מועקה ודממה, שאיבדנו כאן את החברים שלנו. להערכות של דרדה לפינוי. 30 מחבלים מעריך המודיעין לחמו במקום. שעה לאחר חצות, הניצחון על הבופור הושלם. הסמל של המחבלים נעלם עם שחר, וגם עם אור ראשון סופרת הסיירת, 6 לוחמים הרוגים. הגיע הנגמש ושמו את ההרוגים בתוך הנגמש. ידענו שהם בתוך הנגמש. זוכר, הלכנו, אתה, הלל ואני,
פתחנו את הנגמש להיפרד מהחברים שלנו. אני זוכר שראינו שם גם את הסמל שלנו, גם את גוני. הצדענו להם, עמדנו דום עם עצב. זהו, זו הייתה הפרידה שלנו מהם. ארז חותם את התחקיר במסקנות שלו לגבי השתלשלות הקרב המורכב, הקרב שהתכוננו אליו זמן רב. אני אגיד לך מה היה. לדעתי בכל אופן מה שקרה שם, שלא היו מוכנים ליד כזה גדול, לכל כך הרבה תעלות. אם תהיו שם, תבקרו, צבאים של ההשכלה כדי להגיע שם, זה המון תעלות. צריכו לעשות מה שרואים פה למה שיש שם בשטח, וזה פי שלוש לדעתי אלמנטים מופיעים בשטח, המון, משהו, הם מופתעים מגודל הסיפור. חשבנו שכבר כולם, לפחות אני הרגשתי שזהו, אנחנו עולים ואין כלום וכובשים והכל בסדר. השעה 6:45, קולות הירי מהמבצר נדמו. משימת הטיהור שלמה. אני לא זוכר שתיארו לנו במודיעין לפני כן את היקף התעלות שהיה. מהר מאוד הבנו, צוות צעיר, כן? הבנו שלהיכנס לתוך התעלות האלה זה מלכודת מוות. פעם היינו קוראים ליעד כזה יעד מלוכלך. זה קרב מאוד מסובך, זה קרב מורכב, קשה. מיד לאחר כיבוש המבצר עוד היו תקוות שהנה השקט הגיע. אני ממש שמח לשמוע שהאיום של אבו פור ירד מעלינו. אתם לא מראיינים בכלל הפעם. עודד. כן. איך אתה מרגיש הבוקר לאחר כיבוש אבו פור? אני מרגיש טוב, אבל אני אף פעם לא אומר עדיין בום. הקלה ונוח, ורואים את אבו פור, רואים דגלים למעלה ושקט. יש עוד אמרה מנותקת מהמציאות שהייתה מביכה בבוקר שלאחר מכן. מנחם בגין מגיע לבופו ולא מקבל עדכון משר הביטחון על מהלך הקרב. מרגישים פה אוויר פסקות. גבוה. אחד ההישגים הגדולים ביותר. פצע פתוח היה לנו. סיכון במשך שנים על גבי שנים. כל הלילה נלחמתם? לא כל הלילה. תספר משהו על קרב הכיבוש, איזה התנגדות הייתה לכם? לא היה הרבה אנשים, אבל היו פה מחופרים טוב. חבלים. לא היו להם מכונות עירייה? היו להם גם מכונות עירייה די גדולות פה באזור המבצר, ובתוך התעלה, רובים אישיים, פשוט לא נתנו להיכנס. הייתם צריכים להתגבר עליהם בקרב פנים על פנים. הרבה נכנעו? לא, לא נכנעו. לא נכנעו. מה שקרה שם אולי יסמן את הבאות, הניתוק בין ההנהגה ללחימה של צה"ל בלבנון. כל יום שני, מהבוקר עד הערב, שודר שאבו פור נכבש ללא נפגעים. ביום שלישי בבוקר, הגיעו למשפחות, לא הודיעו שנהרגו הבנים. זה שגוני חסר לי במישור האישי, זה דבר יומיומי. זה דבר שהולך איתי כל הזמן. זאת מחלה קרונית. זה כבר לא ההתקפים האלה שהיו בהתחלה, כשהייתי רואה גב של חייל עם תג של גולני. זה גם לא הכעסים שהוציאו אותי לרחובות בזמנו. ראיה הרניק, אמו של גוני, מפקד הסיירת שנהרג, נמנתה אחר כך בין המבקרים הבולטים של הלחימה בלבנון. כל הסיפור של אבו פור היה טעות גדולה, וזה התברר לי מהר מאוד. אבל הכעס העיקרי שלי באמת היה פוליטי. ביום שאמור היה יוסי אליאל לשוב לביתו לאחר שירות של 3 שנים, הוא נפל בקרב על אבו פור. יוסי הוא בן שנולד אחרי 2 בנות, ואבא שלי חקלאי בנשמתו ובדמו, נטה מטעים לפני שהוא הלך לצבא, ואמר לו, תדע, שאתה חוזר מהצבא, זה שלך. אמר לו, אבא, אל תדאג, תכין לי את הטרקטור, ביום שלישי אני באה אליך לכל החיים. וביום שלישי הובאו אותו לקבורה. ביום האחרון לשבעה של יוסי, אסתר אחותו יולדת בן. היא מחליטה לקרוא לו בשם משפחת נעוריה, אליאל. היה לי נורא קשה, כאילו, איך הבאתי שמחה, איך הבאתי... אז התחילו מבית קברות לבוא אליי הדודים. זה היה... אי אפשר להשתחרר מדבר כזה, אני חושבת, אף פעם. ואליאל שהלך בעקבות הדוד לסיירת גולני, הופך גם לקצין בחטיבה.
לבנון, אותה אדמה אכזרית, עליה נהרה גם אליאל במלחמת לבנון השנייה. אני זוכרת את הצליל של השמחה של הטלפון שאמר לי, אמא, קראו לי למלחמה. וביום ראשון, יום שני בבוקר, כבר קיבלנו את בשורת האיוב. התקשר אליי ביום שישי, כן, ממש לפני כניסת שבת, ואמר לי, יש לנו פקודה להיכנס, ואמרתי לו, מה פקודה? חיזו שיש הפסקת אש ביום ראשון בבוקר. ואמר לי, שבת שלום, ואמר לי, אני אוהב אותך, וממש נפרד. טוב, בסדר? בסדר, פשוט רצינו להבין את השלב של התשובות שלך. תודה. תודה. ארז גרשטיין נחשב ובמידה רבה של צדק ללוחם הנועז ביותר של חטיבת גולני בדור האחרון ולאחד המפקדים האמיצים בצה"ל. את כל שירותו עשה בחטיבת גולני וכל תפקידיו היו בשדה הקרב. אני יכול בצורה ברורה להסתכל למשפחות ששלחות את החיילים וגם למשפחות השכולות ולהגיד שאנחנו המפקדים עושים את המקסימום במלחמה הזאת. והמקסימום זה בשבילנו להיות בקו הראשון עם הלוחמים. ארז אכן היה בקו הראשון ושם גם מצא את מותו. 17 שנים לאחר הקרב בבופור, ארז כבר תת אלוף, מפקד היקל. הוא נהרג ממטען צד באותה אדמת לבנון. הלב כואב על אובדנו של תת אלוף ארז גרשטיין, מפקד היקל, חבר, לוחם, מפקד שדה מהטובים שצהל ידע. אני עוד יש לי חשבונות עם ארז, ביני לבין ארז. חשבונות פתוחים. אין, היום ראשון הארור הזה. בת שלי שירתה בגולני, הייתה קצינה, והבן שלי חייל בגולני, כאילו, ואני אומרת, הסיפורים עליו רק הולכים וגודלים, ובאמת, הוא בגולני הוא, לפחות בעיניי, הוא חי לגמרי. זהו, אני חוזר לאותו מוצאי שבת ביום ראשון לא מעט פעמים עם הבני לבינו, עם השיחות האלה. כן. סמלים לא הולכים לאיבוד, הם רק נעלמים תחת מעטה אובך, ממש כמו היום הזה שבו באנו לצלם את הבופור ממטולה. 40 שנה אחר כך, בזיכרון, הקרב לא נעלם. הוא עדיין פצע פתוח, צרוב בתודעה הישראלית.